שלום וברכה ציבור יקר, היום נלמד סימן נוסף השולחן ערוך, סימן קפ"א דין מים אחרונים ובו יהיו צעיפים. אומר מרן מים אחרונים חובה, כולנו מכירים את הדרשה והתקדשם ויתם קדושים, והתקדשם אלו מים ראשונים שאדם נוטל ידיו לפני אכילת פת, ויתם קדושים אלו מים אחרונים. ומה הסיבה שצריך לעשות מים אחרונים? אז יש חשש ידוע שבזמנם היה מלח סדומית, שהמלח היה נמצא במאכלים, ואז יש חשש שאדם לאחר המאכל, שמה יש טיפה מלח בקצוות אצבעותיו, והיגע בעיניו יכול להתעבר. עונם עד יש תוספות בברכות שאומר שהיום אין כבר מלח סדומית, ויש אומרים אולי שמה הגיע מאותו מקום. אז זו סיבה אחת, לפני מלח סדומית שגורם לעיוורון שלא נדע. סיבה שנייה, יש עניין על פי הסוד, גם אם ידם נקיות, לתת את החלק לסית רעך, שלא תינק בקדושה שאדם אוכל, ידוע זה השולחן אשר לפני השם, אז כל דבר שבקדושה, הסית רעך רוצה את חלקה. אני יודע שיש אפילו רבי ישוע ממן, שהיה אוכל אפילו מזונות, בדרגת החסידות שלו עליו השלום, היה עושה מים אחרונים, וזה כמובן רק הנהגת היחיד. וסיבה שלישית, מעשה האדם הגיע לאשתו, אמר לה, בעלך אמר שתתני לי הלוואה מסוימת, כסף פלוני. ומה ראיה? אני יודע שאכלתם עדשים, רק את והוא אכלתם ביחד. היא אמרה, נכון, זה סימן אמיתי. אז היה טלפונים כמו היום, ונתנו כל סכום שהוא ביקש. אבל הגיע לבית, שמע מה היה, והיה תקרית גדולה בבית. מכאן אמרו, מים אחרונים, חובה ומה, ואיך ידעו, כי נשאר איזה עדשים או מאכל על השפם, ולכן אם ידם יעשה מים אחרונים, יסלק הכל שיהיה נקי. ואותם רביעי, שאם ידם מלוכלכות, אז לא ראוי ככה לשבר ולפאר את השם, מאדרבה יהיה חובה עליו לעשות מים אחרונים. עכשיו, אם נחפש סיבות של קבלה, נשים לא שייכות בדבר, כמו שמובא בשוט מקווה המים לרבי משה מלכה, נשים לא קשורות בתעמי, כל מה שקשור לענייני קבלה. אבל אם הידיים מלוכלכות, אז גם אישה תהיה חייבת לכל הדעות לעשות מים אחרונים. אגב, אם אדם נמצא במקום שיש לו רק מים ראשונים, ואין לו מים אחרונים, אז עד כמעט 4 קילומטר, יתקדם קדימה למצוא מים, שיהיה לו מים. וכמעט קילומטר אחורה, כאשר לאדם מחזור אחורה בדרך, יעשה מה שנקרא ילך אחורה, להביא מים שלא מים אחרונים. ומרן אומר סביב בית, מים אחרונים אין נוטלים על גבי קרקע, אלא בכלי. מים אחרונים, אם האדם ישים, בזמנם לא היה רצפה אלא היה קרקע, מה הסכנה? מי שידרך שם, זה כמו שידוע, מים שאדם נוטל את ידה בשחרית, בבוקר. ידוע כל הישן, כנוטל אחד מ-60 של מיטה, רוח רעה שורה, על אדם שישן, בפרט אם ישן קודם חצות, לילה. אז אם אדם ידרך על המים האלה, מסכנה מאוד גדולה, הוא גם בליל הסדר, המים ששופכים בסימנים, בתוך הקערה עם היין והמים, זה גם סכנה לדרוך על אותם מים, כי זה מים הרעים ששורה עליהם רוח רעה. תודה במים האחרונים, אסור שיהיו במקום שבני אדם דורכים. אז מה הפתרון אומר מרן? ישפוך את המים האחרונים בתוך כלי, ועד אף אחד לא ינזוק מזה. כי רוח רעה שורה עליהם, ואם אין לו כלי, אין לו איפה לשפוך את המים לתוך כלי, נותן על גבי עצים דקים וכיוצא בהם. הכוונה איפה שיש איזה צמחים, למה? כי אף אחד לא דורך, המקום שיש צמחים, צמחייה, ועד לא יהיה סכנה בדבר. מכל מקום, גם אם אין לאדם אדמה, אלא יש לו רצפה, אין מקום לחוש, כי זה לא קרקע, מתי שורה רוח רעה? דווקא על הקרקע. ולהלכה הזאת יש כמה וכמה סעיפים. אם אדם, דוגמה, היה ישן על גבי מיטה, אם זה על גבי קרקע ומאכל, ודאי יהיה אסור. מה דין אם זה רצפה? קרקע כמו היום שלנו, יש לנו מחצפות על הרצפה, שיש דין בפוסקים. מכל מקום אנחנו רואים את הדין של מים אחרונים עדיפות, לא לעשות במקום שאנשים דורכים. וגם אם אדם סתם על גבי רצפה, שזה לא קרקע של חול, עדיף לעשות באיזה פינה שבני אדם לא עוברים במקום, ואז לא יהיה סכנה לעוברים ושווים. אומר מרן סעיף ג' אין נוטלים בחמין שהיד נכוות בהם מפני שמפעפעים, פירוש מבעבעים את הידיים ואין מעבירים את הזוהמה. אם אדם ייקח מים חמים
שהיה צולדת בהם כזה רתיחה גדולה, אדם המים, מים גורמים ליד, המים מרקחים את האור, אז גם הלכלוך יכול להיבלע מתוך האור עצמו, לכן לא יעשה מים אחרונים עם מים חמים, מים פושרים, ודאי שיכול לעשות עם מים פושרים. אומר מרן סעיף ד', אין צריך ליטול אלא את פרק השני של הצבאות. אז איפה עושים מים אחרונים? שלא נדע בתשעה באב או אבלים, תלים ידיים עד סוף המקום של הקשרי הצבאות השלישיות, זה אחד, שתיים וכאן השלישי. אבל לגבי מים אחרונים, יש כאלה עושים רק בפינה, נוגעים טיפה במים ומברכים את היד. לא יצאו ידי חובת מים אחרונים. מים אחרונים צריך עד פרק השני של האצבעות. הגאון מבין האומר צריך שיהיה רביעית. אומנם לא פסק הספרדים, עדות המזרח והמערב לא עושים דווקא רביעית, אבל בהחלט צריך שיהיה עד פרק השני. מה? ולמה דווקא עד פרק השני? כי גם אם אדם נגע במאכל, סבירות של לכלוך מגיע עד פרק השני. ומה יקרה אם אדם יתלכלך גם למעלה מפרק השני? ודאי חייב לשטוף את כל ידיו, ואז יעשה מים אחרונים, כי לא ייתכן שאדם יעשה מים אחרונים בקצוות. כי לא ייתכן שאדם יעשה מים אחרונים ויתעול ידיו. הלו? הלו? כי לא ייתכן שאדם יעשה מים אחרונים עד פרק השני וידו מלוכלכת, והרי אדם לא יכול לברך שום ברכה שאדם מלוכלכות, לתמיד שוודאי ידיו יהיו נקיות, ואדם יעשה מים אחרונים עד פרק השני של ידיו. אומר מרן בסעיפי, צריך שישפיל ראשי אצבעותיו למטה כדי שתרד הזוהמה. כשאדם עושה מים אחרונים, תמיד לכוון אצבעות כלפי מטה, אם יעשה כלפי מעלה לא יצא ידי חובה. ומה הסיבה בדבר? שהלכלוך צריך לצאת מהיד. אם אדם ישים את אותה כלפי מעלה, ירדו המים, אז הלכלוך ייכנס לתוך ידיו. סעיף ואבים המסובים רבים, עד חמישה, מתחילים מן המברך. זה שמזמן, הוא יתחיל לעשות מים אחרונים ראשון. ואם הם יותר, מתחילים מן הקטן. למה? זה לא כבוד שהגדולים יחכו לקטן. ונוטלים דרך ישיבתן, מעבירים את המים מאחד לשני. ואין מכבדים את זה ליטול עד שמגיעים לחמישה האחרונים, וכמע שלא נשארו אל החמישה שלא נטלו, עד מתחילים מן המברך. ומה הסיבה שלא מכבדים זה לזה? כי לא ראוי לומר עלו ידה מזוהמות לזה ידה פחות מזוהמות לעשות מים אחרונים, לכן יעשו לפי הסדר בין המסובים על השולחן עצמו. סימן זן, אין מברכים שום ברכה על מים אחרונים. הרי יש מדמים מים אחרונים למים ראשונים, אבל עניין ברכה לא קובעים מים על מים אחרונים. סעיף ח', יש אומרים שמים אחרונים אינם צריכים ניגור, העיקר שהזוהמה ירדה מהידיו של האדם, לא עניין לנגב את היד, ולרמב"ם מנגב ואחר כך מברך, דיינו ברכת המזון. ומה אתה אמר רמב"ם? כי הרמב"ם אומר כמו מים ראשונים שאדם נוטל את ידיו חייב לנגב, הוא הדין שחייב לנגן. יוצא שדעת מרן לכאורה שלא צריכים לנגן מים אחרונים, אבל לכאורה להרוויח גם מדעת הרמב״ם ראוי להחמיר ולנגב את ידיו. אם אדם אין לו איך לנגב את ידיו, ודאי שיכול לברך ברכת המזון. סעיף ת', מים אחרונים נוטלים בכל מיני משקים. אדם ירצה לעשות במיץ כל שתייה כך שהלכלוך יורד מידיו, מועיל לעשות מים אחרונים חוץ מיין, כיוון שיין הוא משקה חשוב, אז אי אפשר לאבד משקה חשוב בידיו. סעיף אחרון י', יש שאין נוהגים ליטול מים אחרונים, ואפילו לנוהגים כן, אדם שהוא איסטניס ורגיל ליטול ידיו אחר הסעודה, לדידי אבו ידיים מזוהמות, וצריך ליטול ידיו קודם ברכת המזון. יש דעה שאומרת שלא צריך לעשות מים אחרונים, ככה מובא בשם הראב"ד. מכל מקום, אבל גם מי שככה נוהג, אם אדם הוא איסטניס, תמיד אחר הסעודה נוטל את ידיו, חייב לעשות מים אחרונים. וגם מי שסובר את זה,
מדובר שידיו ודאי נקיות, כגון שאדם אכל עם מזלג. אבל אם ידיו של האדם ודאי מלוכלכות, מה יעזור לומר, הוא לא עושה מים אחרונים? עכשיו, אם נרצה לחשבן את כל הדעות שהבאנו מתחילת השיעור בארבע סיבות שעושים מים אחרונים, לא יועיל בדבר. אבל ודאי שאם ידיו מזוהמות, גם לדעה הזאת של הרעבד, ידיו מלוכלכות, לא יכול לברך ברכת המזון עד שיעשה מים אחרונים. ואני רוצה לסיים מים אחרונים, תקף לנטילה, ברכה. זה לא רק לעניין נטילת ידיים אלא, גם לפני מים אחרונים, אדם לא יעכב את ברכת המזון. יש עשית מים אחרונים, תזרד לעשות ברכת המזון. כדברי האריזה, תקף, אותיות כתף, מי שלא ממהר בדבר, מעבר לעניין ההלכתי, גורם שיהיה לו אפילו כתפיים. עכשיו כאן צריך לגעת בעוד נקודה. אדם עשה מים אחרונים, שומע קדיש, שומע קדושה, שומע ברכו, כיוון שזה מצווה עוברת, יענה לשאר הדברים, ואז יוצא באמירה שהוא מבטל מה שעשה מים אחרונים, וכמובן לאחר מכן יעשה שוב מים אחרונים, וזה מה שיועיל בדבר. ואם אל אדם יבין הדבר, למה? כי מים אחרונים זה דבר שצריך להסמיך לברכת המזון. יש מצווה עוברת. עכשיו, אם אין לאדם מים אחרונים, אין מים אחרונים, הוא רוצה ליטול ואין לו, ינגב את ידיו באיזה בגד, כמובן שידיו כמובן נקיות, ויתחיל ברכת המזון. אם באמצע הוא ישיג מים, אפילו באמצע ברכת המזון, יכול לעשות מים אחרונים, כמו שזה מאותו העניין של ברכת המזון. אגב, אם אדם רוצה לצאת לעקור מקום, הוא יושב כאן בסעודה, שלא נדע אין לו מים במקום, הוא רוצה ללכת לחפש מים אחרונים, אז אסור לעקור באמצע סעודה, דווקא שלא יהיה הפסק. אבל אם הוא הולך לצורך ברכת המזון, למה? להביא מים אחרונים שיהיה לו לצורך הזימון, זה ודאי לא נחשב לדבר שהוא יפסק. אבל ודאי שלא יפסיק לדוגמה בדברי תורה, הוא רוצה לדבר דברי תורה, שומע את החידוש, הוא רוצה להגיד סברה נוספת, לברר את זה ברור בהלכה, שעשית מים אחרונים, לא יפסיק משום עניין, ירצון, שהדי שלה מקיים ההלכות כהלכתן, נזכה לגאולה הכללית, ונזכה גם לגאולה הפרטית, במהרה בימינו, אמן ואמן.